אנחנו חברת פיברו אקווה, מקיימים זו השנה הרביעית עם אשל הנשיא, לימודי חקלאות מים וניסויים עבור תעשיית גידול חקלאות המים בארץ ובעולם. התלמידים מבצעים ניסויים במגוון רחב של בעלי חיים, סרטנים, דגים, צמחי מים, הכל בתחום חקלאות המים. הם מקבלים מגורמים בתעשייה שאלות מחקר, מקבלים את התשומות שזה מזון, דגים, צמחים, מבצעים ניסויים עבור אותם גורמים בתעשייה, נותנים להם תשובות משמעותיות, וכתוצאה מזה גם נבחנים על העבודות שהם עושים, מקבלים או יחידה או 5 יחידות בגרות בהתאם לגודל העבודה. אני מקווה שיהיו לנו עוד הרבה שנים של עבודה פוריה ושנמשיך להוביל את תחום חקלאות המים וחקלאות והביולוגיה בכלל בארץ ובעולם.